שלום יוטיוב, הגיע הזמן שסוף סוף נצלם את הפרק הראשון של אריאנה בראול. אז היום גל לשחק ואחרי זה נשחק בהישרדות, נעשה עד פרק האחרון. וחלקכם מכירים אותי מערוץ בלו כן, פייר. מי שמכיר את גל או בשם השני שלו, אורי גלנצי. אז אורי עזב את הערוץ ואני לא מצליח לעוד סרטונים, בגלל שאתם יודעים, הפרק שלי קצת דפוק. ואני יודע שהרבה זמן לא עשיתי סרטונים מי שעשיתי עם אורל. אז עכשיו מתחיל עונה ממש ארוכה עם גל. של אריאנה בראול ושל כל העונות האחרות. כן, ומשחקים של מגה סורווייבל גיימס ועוד. אז בקיצור, עכשיו נראה את גל קורא עליהם את התחת. וסליחה על המילה. ניצחנו על בטוח, אתם רואים אותו? וואו פישיט. אין מה להגיד. הוא אחד לא הכי טובים בעולם. הרגתי אחד. והוא איתי בפלן. בקיצור, זה סוג של משחק PvP. כן. סוג כזה. וופלה, ולי יש האופי קיץ. את הפיג הזה זה עולה... וגל, אתם מכירים אותו כבר מהערוצים שלו. ערוץ אחד אחי. ערוץ אחד. בקיצור, נתחיל עונות ממש ארוכות של אולי חצי שעה, ככה, כמה שנוכל בקיצור. אני יודע שהרבה זמן לא העליתי סרטונים, מי שעשיתי את הפרק הראשון עם אורל. ואורל לא כזה יהיה לי הרבה סרטונים, רק עם גל. בקיצור, אז בוא נראה. יאללה חבר'ה. יאללה רבר. הנה ספיינדר. כן, הוא... מי שרואה... תסתכל לחומות. ווטה. מה אתה עושה, חבר? רגע. מת. חזרנו אליכם.